אני יודע שהרבה זמן לא עשיתי סרטון. עכשיו נכנסתי, זה עשה לי האירוע מסתיים, המגה פיק. עכשיו אני בעצם פתחתי, יצא לי אגדי, ולצערי אני באתי להפעיל שיצא אגדי, אבל זה לחץ, ואז זה כבר הביא לי. אני אראה לכם מה זה הביא לי. שנייה, בואו נראה מה יש בחנות. מה זה? חברים, אתם זכיתם, זכיתם לשווה איזה סרטון. התחלתי עם אגדי במגה פיק הזאת. יהיה לכם איזה כמה אגדים, בואו נעשה. שנייה, כמה יש כאן? אגדי, 1, 2, 3, 4. יהיה לכם יותר מ-20 נראה לי. אז אגדים בסרטון הזה ממש. בואו נראה. יש כאן אלה. מי? טוב, בדקתי מי הגיע. לבת שלי. שנייה, אני רק יפעיל לי מזגן. יופי. אוקיי, נצא להתחבר מחדש. טוב, אז אני יודע, הרבה זמן אני גם לא הייתי יחסית ביוטיוב. אין לי כל כך סיבה, הייתי עייף. גם מהלימודים עוד מעט סיום שנה. טוב, יש לנו, כמו שאמרתי, כמעט יותר מ-20, וקיבלתי, כמו שאתם יודעים איפה היא, אתם לא יודעים, אבל קיבלתי את זה, שאת זה הרבה זמן רציתי. מי שיודע, הרבה אני משחק איתה, ואני רציתי, אבל בגלל מישהו לא יודע איך גנב 1,400, לא, איזה 1,600 דברים מהמשתמש הזה, והברול סטארקס הכניס אותי למינוס. יש סיכויים שאנחנו יודעים מזה, אני וחבר שלי, אבל אנחנו לא יודעים איך להגיע אליו. טוב, הוא פעם היה לומד איתנו, אולי זהו, כי גם לא פעם היה את זה, את אותו משתמש. בוא נראה. כאילו הוא היה משחק איתנו כולם באותו משתמש, ואז הוצאתי את כולם, לא יודע איך הוא נכנס. קודם כל רצינו להגיע אליו. יאללה. חברים, מה נוסיף? לא, בעצם הוא לא יכול. טוב, נתחיל עם 5. תשארו עד הסוף, כי אני לא אגיד מתי אני משחק, מתי אני עושה. תשארו עד סוף הסרטון. מוכנים? פאקינג אגדי. וואו! מתפוצץ לי המוח. רגע, כולם קיבלו את זה? אני לא יודע, תרשמו לי בתגובות אם כולם קיבלו את זה. 3, 2, 1. לא באמת, עכשיו. אוקיי, חר הדבר. נו. אוקיי. בום. וואו, שכחתי מהשם של זה. נו, מה זה? רגע, לא. מה יצא לי? זה סקין מכל האגדים. מה אתם אומרים? כתבו בתגובות, אתם חושבים שיצא סקין? What the fuck? רק דיברתי. בוא נראה. האם יצא לי? אוקיי, זה יחסית טוב, אני מכיר את זה. שזה חבר שלי. בוא נראה. עכשיו, אנחנו נשחק איתה טיפה. שמעו חבר'ה, אולי אני לא אפתח פה הכל. תלבט מה נעשה. אולי טוב, נעשה סרטון. מקסימום נשלח אותם. יש גם הרבה סרטונים שלא העליתי. אני חשבתי שהעורך זה, הוא נהיה חולי. טוב, לא משנה. אני נדבר איתו גם. אם הוא התחיל, אם לא, אני פשוט אעלה אותם ככה, ואת הבאים הוא התחיל.
טוב, בואו נשחק. הנה בייבי בוס, השכן שלי. בוא נכתוב לו שנייה. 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 פאק, זה לוחץ על דברים. לא. טוב, לא שאני מייצג. זה לוחץ לי על דברים סתם. בטח גם הוא קבל. בואו נעשה משחק. זה בעצם אני זוכר מזה. חשבתי זה בכלל מישהו אחר. זה עוד שכן, אבל מישהו אחר. טוב, הופה. תראו, מה זה? אתם לא הייתם רוצים את הדבר הזה? איזה עקיצה הבאתי לו, בום. עוד עקיצה, בום, תאכל רעל. זהו, מת. תבינו, אני אור פיתה, כאילו... לא נותן לו את זה. יואו, איזה אורפי אני... תביא! חברים! ג'יג'י, מי ראה את זה? היא הדמות הכי טובה לכדורגל, אם אתם רוצים. מישהו ידע בכלל שעשה את זה? אני לא מזמן לא ידעתי את זה. גיליתי את זה פעם, כאילו מזמן, אבל לא נראה לי כולכם יודעים. אם אתם מפעילים את האולטי שלה, זה כאילו ממש היא בקבוצה שלכם והוא הכניס גול. כאילו היא ממש בקבוצה שלכם. אז תחשבו, זה או שהורגים אותה, או שמסתיים הזמן. אוקיי, יש לנו. אם יוצא כאן אגדי, לא. אם היה יוצא, אני לא יודע מה הייתי עושה, הייתי משתגע. טוב, אנחנו נעבור משתמש. בואו נשתמש לזה. זה כאילו, תשמעו, כאילו המשתמש חדש. גם אני לא במועדון, אני צריך להיכנס. רגע, אני יכול להיכנס? שנייה, אני אבדוק את זה. רגע, כן, מועדון. ניכנס. לא, שנייה. זה השם שלנו, נכון? לא, זה של הערוץ. שנייה. תמחק, פרזיט. זהו, זה השם. נראה לי אנחנו 30, לא? או שאנשים יצאו מהמועדון? זה המועדון? לא. הנה המועדון. יש כאן מקום. ואם... לא, אין לי מקום. טוב, יש לנו את זה. וכאן. בואו נשחק. סמן אדום כאילו. אני אגיד לכם שתי דמות שאני אוהב. מג, והזאתי שהייתי וילון. לא זוכר את השם שלה. מג וזאתי דמות מטורפות. מג קודם כל יש לה ים חיים. תראו. אני יכול לעשות להם בית ספר. ונמלא.
כאילו, וואט? זהו, גול. כאילו, אם אתם כדורגל או דברים קבוצתיים, מגי טובה, היא יכולה לעזור ברמה מטורפת לקבוצה. זהו, גם לא יכולים לעצור אותי, כאילו, תראו כמה חיים. אני כמעט 7,000 חיים. יופי, האם יצא אגדי, לא נדיב. יואו. סתם, לא נעשה את זה, חשבתי לעשות משהו. בום, יצא פתאום אגדי. סתם. לקרוא. בום. וואטאפ, מה יש להם סקינים? אם יוצא דמות, אני לא יודע מה אני אעשה. אתם יודעים איזה משוגע זה? אני עושה קעקוע חינה. עוד שהפסקתי מהדברים האלה. איפה? חשבתי אני אעשה את זה. יש עוד אחד? מלא. אבל הרבה מאוד סקינים. יאללה, נעבור. וואו, זה ממש כמו העונה החדשה, יעני. רגע, אני במועדון, אז איפה המגה פיק? קבל. אם יוצא אגדי אני משתגע. איפה? כאילו. רגע. אם אני במועדון אז למה לא קיבלתי? כן, את זה אני יודע, יאללה. חפיף. יופי, יאללה. התחלנו. נו. ראשון. אוקיי. מה? הלו, זה היה במשטר שני מה שאמרתי, כן? שלא תחשבו פתאום שאני מרמה ואני התכוונתי פה. אבל אשכרה, יש מצב שאני אעשה, אני לא יודע. כי אני לא יודע למה אני, אבל עזבו, ישבו את זה. לא השנה, אולי שנה הבאה נעשי. אוקיי. פתחנו עוד אחד. What the fuck? אני עושה, ורוב הסיכויים מתי שאני אלך למקום הזה, אבל אני עושה, שמעו, קרודליוס. אוהד, אח שלך, קיבלתי את קרודליוס. אשכרה קרודליוס, שתי דמויות במשתמש אחד. אם לא שמתם לייק וסאב, אני קופץ מהחלון הזה. אשכרה קרודליוס. אם יוצא פה עוד דמות, אני עושה ודאי, אני לא צוחק. אוקיי. כאילו, ודאי, בוא נראה מתי שאני אלך למקום הזה, אני אעשה אולי. אני גם אני אעשה את זה, כמה זה תופס זמן. מה זה? אוקיי, שנייה, אני לא ניתן לי. קיבלתי לו, אין, רגע, לא, יש, אין. יאללה. לא, אוקיי. חשבתי זאת דמות, אני רציתי להתחרפן. שמעו, אתם תמיד, כאילו, אני אגיד לכם מה, פעם היינו, לפני, אני לא יודע לפני כמה זמן, אין לי איך להגיד לכם, אבל לפני כמה זמן
היינו בעלייה מטורפת של צופים, ועכשיו כזה זה למטה, כי אתם לא שמים לייק, וזה באמת חשוב, כאילו, אני מנסה להשקיע, אני מנסה גם עוד... מה? אני בא. טוב, שנייה, אני צריך ללכת. שנייה, אז שנייה נפתח. What the fuck? כמה סקינים קיבלתי? רגע, לא פתחתי. אשכרה דמות. כמה קיבלתי? וזה לא דניאל יונה. עוד סקין. האמת זה סקין יפה. אני כבר רגיל לקבל סקין. יש עוד משתמש אחרון? לא. זה היה משתמש. שנייה. אני לא זוכר אם בו פתחנו או לא פתחנו. או לא פתחנו. שנייה. כן, זה משתמש עם אנטר. פתחנו. בו לא פתחנו. טוב. שנייה. מה? שנייה, בוא נראה. כמה מטבעות יש לי? אוקיי. בוא נראה את מי יש לנו כאן. 7 אני יכול לקבל אותו. רגע. אשכרה קור. אם יוצא כאן עיצוב לקרוא, אני לא יודע מה אני אעשה. יאללה. אם יוצא כאן דמות, אני לא יודע מה אני עושה. אוקיי, זה ליד... נו. לא. הלכתי שנייה, חזרתי. טוב, בואו נמשיך. 4 אגדים. אוקיי, יצא לנו אחד כזה בסרטון. נתקדם. בואו נראה. אני אקח את מה שהיה אמור להיות אמצעים, נתחיל מיד ימין ואז משמאל. אשכרה אש! כאילו כל משתמש יוצא לי דמות. בוא נראה. נידה, סקין לנידה. המשך. יש עוד אחד. חברים, רק לי או שנראה לי היה באג. אתם ראיתם שהיה כאילו, אמרו לי נשאר עוד אחד ואז פתחתי ואז חזר? כאילו, או שזה רק אני? מבטח האחרון שלנו. אוקיי, זה היה באג, ידעתי. נו, יאללה, נעשה איזה משחק אחד בסולו. ככה לזכר הימים הטובים. בוא נראה אם אני עדיין טוב איתו. איזה סקין מטורף. נו, יאללה, שזה מתחיל. הוא מוריד ים. בכמה יריות כאילו פשוטות אני יכול להוריד בן אדם. שנייה, נעשה לה מלכודת. אשכרה. שנייה, יש שם מישהו? כן. הוא יודע שאני רואה אותו. יצאתי המורווח כאן.
Love you sorry mama. Don't you? אכל אותה. איזה ניצחון חברים, אין כאן לא הפסד ולא שוויון. ככה איזה ניצחון קבלו ככה ניצחון כזה. ונדיב לסיום. טוב, יאללה ביי.